נוגעים לנו כצרכנים. היום אנחנו רוצים לעסוק באחד הענפים לגביו מתקבלות מספר התלונות הגבוה ביותר בתחום, וזה עסקאות בשיווק ישיר. אלה הן עסקאות שבהן המחירה נעשית בטלפון, מבלי שהלקוח יכול לראות את המוצר שהוא קונה אותו, ואנחנו מארחים את יגאל אכטנברג מאמון הציבור. בוקר טוב. כן, אכן נדמה לי נושא בעייתי ביותר. זה באמת אחד הנושאים הבעייתיים ביותר, והבעיה היא שגם הם מתמחים באוכלוסיות קשישים, עולים חדשים, ששם אין מה לעשות. שקל לעבוד עליהם. קל לעבוד עליהם. כמו שאמרת, העסקאות הן עסקאות טלפוניות, אנחנו רואים את המוצרים בדרך כלל בברושורים, שמצורפים לעיתונים או לכל מיני חשבונות. זה לא מוצר שאנחנו יכולים לראות, לגעת, ולכן יש פערים הרבה פעמים בין המוצר שהזמנו, לתשלומים שהבטיחו לנו, או דברים שבכלל לא רצינו והגיעו. באמת, אני אספר סיפורים שהם באמת נוראים, למשל, אחד האירועים, הסיפורים המשמעותיים, אישה הזמינה הזמינה סט מצעים ונעלי בית במחירים מאוד מאוד זולים. פתאום היא קיבלה חבילה עצומה, ארגז, שכלל בתוכו לא רק את מה שהזמינה, אלא מוצרים נוספים, סט כלים, קולבים לרכב, מערכת קולנוע ביתית. במקום לשלם את 100 שקלים שהיא חשבה שזה עולה, היא קיבלה חשבונית בסך 1,900 שקלים. והם עכשיו אמרו, אבל גברת הזמנתי. היא אומרת, אני לא הזמנתי את זה בכלל. ולקח חודשים עד שהקב"ט, כנראה הקב"ט היה צריך להחליט האם העסקה נעשתה או לא, ולא הסכימו להחזיר לה את הכסף. הסכימו אך ורק. מה זאת אומרת קצין הביטחון של מי? של מה? של החברה, כנראה של החברה. זה אותם תירוצים שהם מספרים לאותם אנשים, על מנת שפשוט לא יחזירו את הכסף. ההחזר של מוצרים הוא לפעמים מאוד מאוד קשה. יש לנו סיפור על מוצר פגום. זה כמעט בלתי אפשרי. אני יודעת בדיוק על מה אתה מדבר, אני חוויתי את זה פעם עם אמא שלי כשהייתה בבית אבות, ומכרו לה ארגז, גם כן באתי, הייתי בהלם, היא בכלל חשבה שזה מתנה, היא לא הבינה שזה עולה כסף. הייתה לי איתם מלחמה מטורפת, ממש יצא לי ישן מהאוזניים מכעס. קודם כל, איך הם קיבלו את הטלפון שלה, איך הם הגיעו אליה? אסור, בתי אבות, יש להם קשרים עם בתי אבות, הם מקבלים את כל מספרי הטלפון. זה דברים שחייבים לעקור אותם מן השורש. זה פשוט רמאות לשמה. התמחות עם אנשים מבוגרים, יש לנו סיפור על... אז אני רוצה פשוט שחשוב לי שתיתן טיפים למי ש... אז קודם כל, די, כמו שאת חווית, רבים אחרים צריך להיזהר מאוד בעסקאות האלה. כלומר, להיזהר לא להתפתות, ואם אפשר להימנע מהעסקה, או לפחות לחשוד ממש, תחשדו. אף אחד לא מתכוון לא לתת לכם מתנה ולא בחינם, ולכל דבר יש מחיר. בדיוק, ולכן ברגע שאתם עושים עסקה כזאת, תתעדו את השיחה. אם אפשר להקליט, ואם אי אפשר להקליט, לקחת את כל הפרטים, מאותו נציג, מהחברה, הרבה פעמים מתאים, חושבים שזה מקופת חולים, מחברת כרטיסי אשראי, מה המוצר, מה המחיר, מה הוא כולל, כל הדברים האלה לתעד. מה עושים מקרה? יש המון כאלה פניות טלפוניות שמצלצלים, אומרים, זכית ומגיע לך. אמרת, אין מתנות חינם ואין זכייה. אם לא נכנסנו מראש להגרלה, אם אנחנו לא מנויים למפעל הפיס, אין זכייה. אראלה לא מתקשרת לדבר הזה. אתה לא מנוי. סתם אין, עלית בגורל מתנה. בוודאי, והגורל הזה יכול להיות גורל מר, כי בסופו של דבר תשלם הרבה יותר. אתה נותן את פרטי כרטיס האשראי שלך, זאת אומרת, אתה נכנס למאגר, אנחנו מדברים על הטרדות בלתי פוסקות, בעיקר לאנשים מבוגרים ועולים חדשים, ולכן בנושא הזה צריך להיות סופר סופר זהיר, אם מטרידים אתכם וביקשתם להפסיק, אפילו לפנות למשטרה. טוב שאתה אומר את זה, זה מאוד מאוד חשוב, ובעיקר אם אפשר להימנע מעסקאות כאלה. לא להתפתות לשום טלפונים כאלה ולוותר על זה מראש. בדיוק. לעשות זה בדרכים רגילות. מילים כדורבנות. תודה רבה, יגאל אכטנברג. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו לפרסומות, ואחריהן נשוב ונהיה כאן.